הסביבה זה נושא של הגנת החיים שלנו, והפקרת הסביבה זה הפקרת החיים שלנו. מפספסים את האיום הכי גדול במדינת ישראל, כי אם אין לנו אוויר ואין לנו מים ואין לנו מזון נקיים, אין לנו חיים. בעתיד שאתה תשב על הים, אתה תראה מול העיניים שלך לא אופק, אלא ילך לך הדופק. זה העשר שנים האחרונות שלנו להגן על הכדור הזה ועל רצועת חוף הים התיכון. אנחנו ממש עכשיו נמצאים בעיצומו של המשבר האקלים. האקלים לא מתחלק השינוי הטמפרטורה בעולם באופן שוויוני, והאזור שם הולך להתחמם פי שתיים. קודם כל זה פוגע באנשים המוחלשים, באוכלוסיות המוחלשות. אף פעם זה לא גיל מוקדם מדי. שמעתי שהקוטב מתייבש ותהיה הצפה עולמית, ויש כל מיני אנשים שנמצאים שם ונוהגים ממש לידינו ופשוט מתעלמים מכל התהלוכה הזאת. שימצאו מקום חנייה מהר והצטרפו אלינו. זה לא משנה אם אני ערבי, מאום אל פחם, יהודי מתל אביב. האינטרס שלי שיהיה לי אוויר נקי, שתהיה לי תחבורה ציבורית, שהילדים שלי יוכלו לחיות בעולם בעוד 20 שנה. יש פה סיפור של כמה חברות חזקות, עשירות, שמנצלות אותנו בשביל הרווחים שלהם. מה שדחוף זה לבנות בחברה כוח פוליטי חדש, כוח סוציאליסטי, מפלגה סוציאליסטית של מעמד העובדים, שתשים את האינטרסים שלנו לפני האינטרסים של התאגידים והטייקונים, גם בהקשר הזה, גם בהקשר הסביבתי. הדרישות צריכות להיות שהממשלה מתחייבת להפחתת פליטי גזי חממה, מתחייבת לשמירת השטחים הפתוחים, מתחייבת לשמירת הנחלים שמתייבשים, מתחייבות לשמירת ים המלח, מתחייבת כל הנושאים שכיום ישנו נגע סביבתית ופגיעה בסביבה, להפסיק את זה ולנסות לחזור את התהליך אחורה. אנחנו פה, כל האנשים האלה דורשים מכל המועמדים, מכל המפלגות, לשים את הנושא הסביבתי במרכז. יש פה התגייסות מטורפת של המון המון ארגונים שבעצם התכנסו יחדיו להוביל מאבק חברתי סביבתי משמעותי 10 ימים לפני הבחירות, כדי להעביר מסר מאוד ברור לממשלה שאי אפשר להמשיך להתעלם מהאתגר הסביבתי הכי גדול של החברה האנושית, לגבש תוכנית ולשים תוכנית אסטרטגית שאומרת אלה היעדים שלנו. אנחנו רוצים להעביר את המהפכה האנרגטית בישראל, לשאוף ל-100% אנרגיות מתחדשות הכי מהר שאפשר. אנחנו רוצים לפתור אותנו מבעיית הפקקים והכבישים. אנחנו רוצים לחולל פה מהפכה שתצעיד את מדינת ישראל ואת המשק הכלכלי הישראלי להיות המובילים בעולם כמו שאנחנו ראויים להיות. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון.